ערב טוב, אם מותר לומר את זאת, אם אדם יכול להיות מאוהב במקום, אני מודה שאני מאוהב בערבה. מכל חבלי הארץ, בעיניי זה המקום הרומנטי ביותר בכל המובנים. בגלל יופיו, בגלל היותו יוצא דופן, בגלל המאבק הנפלא הזה בין האדם לבין הסביבה. לכאורה הערבה זה מדבר וזה רחוק וזה חם וזה קשה. ובכל זאת, בערבה נוצרים הדברים היפים ביותר בישראל. עגבניה שאין כמוה ותמר שאין כמוהו, ועץ שלא נראה כדוגמתו, ואדמה שמיובאת מרחוק, וחלוצים שלא מתלוננים, נאבקים. בקבוצה לא גדולה של אנשים, בסך הכל 3,000 נפשות, מייצרים מיליארד שקל של תוצרת. חצי מכל הירקות שלנו. השטח הוא גדול, 1.5 מיליון דונם, אבל מחציתו הוא בעצם יותר אזור מוגן לסביבה מאשר חקלאות. לדעתי, ברצינות, החקלאות בערבה היא החקלאות המפותחת ביותר בעולם. אם יש מקום שבו האדם כופף את הטבע בחוכמתו ובחריצותו, זה הערבה. אתה נכנס לעין יהב, אתה רואה שגם אדם יכול להקים גן עדן, לא רק הקדוש ברוך הוא, או לחציבה או לכל מקום אחר. הכל מלבלב ללא תמיכה מהשמיים. והכל כל כך יפה, גם הילדים וגם הפרחים. את זה עשו אנשים, את זה עשיתם אתם, חלוצים מיוחדים במינם. כבר 1,000 פעמים יכולתם להתייאש. כל כך קשה היה לכם להשיג כל בית וכל מבנה וכל סיוע. להכיר הכרה בקיומכם, אף על פי כן. לא רק שהחזקתם מעמד, אלא העמדתם את עצמכם בראש הסולם של חלוציות מיוחדת במינה. לערבה כמובן יש עבר גדול, יש ממה גדולה. חושב שאת זה אלוהים דחה ליום האחרון ליצירתו. אבל יש גם עתיד גדול. אני מאמין שמה שאתם עושים בערבה יהיה בעתיד הגישה הנכונה של העולם כולו לחקלאות. זרעים חדשים, שיטות חדשות, הרכבים שונים, צבעים שונים, הכל רק מה שעולה על הדעת. אני גם מאמין שתהיה תעלת הימים, למרות כל הסקפטיות שישנה. ובמצב רוח כזה, במלאת לכם 50 שנה, פשוט להגיד לכם, אין כמוכם. תודה לכם בשם כל העם. רק תמשיכו להיות את מה שאומרים, כמו שאומרים, מחוץ לקופסה. ייצור בפני עצמו. מקורי, נחוש, יפה, חלוצי וישראלי. כל החיים.